שלום לכולם, כאן בן מ-RVS. וכפי שאתם יודעים, השבוע הזה, אני מחלק משחק, בוא נגיד ככה, לבחירה בסטים. אני לא אומר שזה יהיה משחק במחיר מלא, זה לא יהיה, בוא נגיד, 20 או 30 דולר. בוא נגיד, אני אהיה די נדיב. זה יהיה משחק שישתלם גם מבחינה כספית וגם מבחינת אורך זמן. ביום חמישי אני אמור כבר פחות או יותר לראות למי אני אתן את זה. אני אעלה סרטון עם דוד, בטוח, שנינו נציג את ה... בעצם הבן אדם, או את הכינוי שלו יותר נכון. עכשיו, מה שאני מבקש, למה אני עושה את הסרטון הזה, אני מבקש לשלוח בווידאו של המתנה של הגיבווי, או פה, זה לא את האמת, אני חושב שעדיף פה, תשימו את ה... תשובה שלכם לשאלה שאני יכול להגיד אותה פה, זה בעצם איזה דמות ממשחק מחשב אתם הייתם חולמים להיות, אבל אל תיתנו סתם דמות, נגיד קל להגיד דמות, תגידו גם למה, כאילו מה הייתם יכולים להשתמש בזה בחיים שלכם איתם. סתם אני רוצה לדעת, ככה לראות מי הכי יצירתי, ומי שהיא הכי יצירתי יקבל את המשחק. כמובן ליד התשובה תרשמו מתחת את הסטים יוזר ניים שלכם שאני אוכל לדעת למי לשלוח, וכמובן אני אוסיף אתכם, אתם כבר תזהו אותי פחות או יותר. אז מקווה שמישהו יזכה. כן, מישהו חייב לזכות. לא, אני מקווה שיהיה תחרות נחמדה בעתיד הרחוק, או לא רחוק כל כך, אבל גם אני מתכנן giveaways, חלקם יהיו יותר נדיבים. מה עוד? לא בטוח שתמיד זה יהיה סטים, רק דרך אגב. יכול להיות דברים אחרים גם טובים, לא פחות. עכשיו, לכל אלו שחושבים, למה הוא עושה את זה? למה זה? זה לא בגלל שאני רוצה להיות איזה יוטיובר מטורף או משהו כזה. אני פשוט רוצה שיהיה לי קהל, זהו. אין לזה שום דבר רע. אני לא מקבל על זה כסף. גם אם הייתי מקבל, לא הייתי מקבל הרבה, אבל אני לא מקבל מזה כסף. אני ודוד פשוט רוצים שיהיה לנו יותר קהל רחב של אנשים שיוכל לצחוק עלינו או איתנו, או לראות בעצם מה אנחנו מעלים. אז אל תשכחו להירשם לערוץ, תנו לייק, סאב, יאללה ביי.